שהחיינו וקימנו והגענו לזמן הזה. חברת קרדן ועובדיה פועלים מתוך תחושת שליחות ובניית הארץ, כדי לקדם פרויקטי התחדשות עירונית שיעניקו לדיירים תחושת בית, ביטחון, רווחה ושביעות רצון בחוויית המגורים. אני מודה לכם מאוד על הזכות להיות חלק מהפרויקט הזה. רק אופטימיסטים ללא תקנה יכולים להיכנס לתחום הזה. להמשיך, לבנות וליישב את ארץ ישראל. עוד לנו אין לאן ללכת, זה המקום שלנו. פה נמשיך להיות ונאחל לכולנו ברכה, הצלחה ובריאות איתנה לימים טובים שיבואו. בעלי הדירות ולדיירים במתחם מאחלים בהצלחה ומחכים כבר לרגע שנקבל את המפתח וניכנס לדירה החדשה. 3, 2, 1, צא לדרך. אומרים שבית זה אוסף של זיכרונות, אז אין לי ספק שחברת קרדן נדל"ן באמת תדע לנצור את אותם רגעים ולייצר כאן הגשמה של חלומות.